כל הכבוד שנותנים לקחת את עצמת לב, באמת באמת מגיע לה. אנחנו ממשיכים בתחרות שלנו עם תרגיל העלות. מקבלות שינוי קטן, יעלו לתרגיל הזה, דינוי אשרם תעלה שביעית, וראשונה, תעלה ניקול זליקמן, מישראל. זוהי ניקול זליקמן. ניקול זליקמן, ראינו כאן נפילה של העלה, זה משהו שהיה קשה לפספס, תמיד רואים את זה. קודם כל זה לא קרה באיזושהי זריקה גבוהה או ריסק של המכשיר, שזה כבר אומר שהנפילה על כך תהיה, סליחה, הנישה על כך תהיה יותר קטנה, אבל יחד עם זאת, על כל נפילה באמת משלמים ביוקר היום לפי החוקה הנוכחית. ברגע שמכשיר נופל, מורידים על כך 0.5, מספיק שיש צעד אחד לעבר המכשיר, זה כבר 0.7, אבל מעבר לנפילה עצמה, קודם כל אני רוצה לשבח את ניקול, שהיא המשיכה את התרגיל בביטחון מלא, לא הורידה שום דבר מהתרגיל, שזה גם קורה לפעמים כשנכנסים ללחץ וככה מנסים להישמר. הספיקה גם את כל האלמנטים על ידי זה שהיא הגבירה את הקצב שלה בביצוע. אני חושבת שזה בדק בית טוב, שנייה לפני טוקיו, להבין על מה עוד רגע צריך לעבוד, ואיפה צריך לשים טיפה דגש וטיפה תשומת לב. בסך הכל ניקול נראית מצוין בתחרות הזאת, מבחינת דרגות הקושי, הביטחון, התרגילים, הכל זורם, הכל נסע בקצב. ניקול, אני זוכרת אותה כמעט מהרגע שהיא יצאה מבית הנימה, אימא שלה, לנה זליקמן, היא מאמנת באגודת מכבי תל אביב, ואני זוכרת את לינוי ככה, סליחה, את ניקול, מגיל שנתיים בערך, מסתובבת שם באולם וכבר סופגת מאיתנו את הענף ואת הדבר הזה, אז בהחלט יש לה כבר פזם יפה מאוד בענף ההתעמלות. 25.4, זה הציון של ניקול זליקמן. הבא בתור, ויקטוריה אונופריאנקו, מאוקראינה. We'll be right back.
ויקטוריה אונופריאנקו מאוקראינה. ויקטוריה אונופריאנקו עם תרגיל מוצלח. ויקטוריה תהיה צעירת המתעמלות במשחקים האולימפיים בטוקיו, היא בת 17 מלבד. והיא גם ככה נכנסה לייצג את נבחרת אוקראינה במקום ולדה מקולצ'נקו, שדיברנו עליה קצת מקודם. ולדה הייתה מאוד בתמונת הטופ והצמרת של בכלל ההתעמלות העולמית. היא בשיאה דורגה גם במקום חמישי בקרב רב באליפות עולם. אבל איך שאולה הקורונה דווקא עשתה הרבה הרבה פחות טוב, מנטלית היא מאוד לא הסתדרה, גם עם האימונים המפרחים וגם עם הלחץ כנראה שהוטל עליה והיה הרבה ממנו. מאוד מאוד ירדה בכושר, באליפות אירופה האחרונה באמת ראינו אותה רחוקה, רחוקה מאוד מסיעה. ומה שקורה בעקבות זאת, שהיא לא יוצאת לעצמת טוקיו. ויקטוריה אונופריאנקו וקריסטינה פוגרניצ'נה הן אלו שיצגו את נבחרת אוקראינה בטוקיו. אז הנה, קריסטינה פוגרניצ'נה, אוקראינה, שלישית בתרגיל העלות. מיד נדבר על פה קריסטינה פוגרניצ'נה, אבל קודם לכן סוגיית ההמנון, או חצי ההמנון, כפי שאנחנו רגילים לשמוע בתחרויות התעמלות. נועה פופלינגר תעשה לנו סדר, למה אנחנו שומעים חצי ההמנון? כן, אז תהיתם לגבי ההמנון, אז אני אסביר. ההמנון הוגן לא בשלמותו, כמו ששמעתם. יש חוק שאומר כך, המנונים ארוכים, ממש יחתכו אותם באמצע. חוק של האיגוד הבינלאומי, הוועד הבינלאומי, 25 שניות, ובאיגוד כאן התבדחו שבפודיום הבא ישמעו את החלק האחרון. כל פעם מילה. זה יהיה כל עוד. מעניין. כן, מעניין מאוד. תודה פופי. נטע, בואי נדבר על פוגרניצ'נה. אז פוגרניצ'נה, ראינו כאן, הייתה נפילת מכשיר, אחת העלות שמתה לה מהיד, נפלה על הרצפה, אולי תכף נראה את זה בהילוך החוזר. כמובן שנפילת מכשיר ישר מורידה דרסטית את הניקוד. זה מהטעויות הגדולות. זה לא איזה משהו קטן או הצמדת רגל ככה לא מדויקת. חבל. אני חושבת שכל דבר כזה, המתעמלות מאוד רוצות לצאת מהתחרות הזאת עם איזושהי תחושה שהכל עובד פיקס, וכל דבר כזה הוא עוד איזשהו מזכיר להן רגע שנייה. יש פה עוד משהו שצריך לעבוד עליו. יש זמן לעבוד? כלומר, טוקיו זה ברמת העכשיו. נכון. מה אפשר לעשות בזמן כזה? תראה, אפשר לעשות, הרבה פעמים גם הסוויץ' שצריך לעשות הוא בראש, וברמת המיקוד על מקומות מסוימים בתוך התרגיל. זה הרבה פעמים יכול להיות גם משהו מנטלי, לא חייב להיות פיזי. וגם פיזי, אתה תופתע כמה אנחנו מספיקות אפילו ביום אחד. Da
לאורה זנג מארצות הברית. כאן ראינו דוגמה למשהו שקורה הרבה פעמים כשמתעמלת מסיימת את התרגיל בראש לפני שזה קרה בפועל במשטח, ויכולנו לראות כאן ממש אי דיוק בהצמדה של העלה על הרצפה עם הרגל, וזה באמת נחשב לנפילה בסופו של דבר, וזה קרה ממש במאית שנייה האחרונה, וממש חבל על כך, כי בסופו של דבר היה תרגיל טוב של לאורה זנג, וזה רק מה שמעיד... אני תמיד תמיד מדברת על זה, שעד שמתעמלת לא מסיימת את התרגיל, כמה קד על השופטות לקהל יוצאת מהמשטח, היא צריכה להיות מפוקסת, ודברים כאלו קרו גם בתחרויות מאוד גדולות. אני זוכרת שבאולימפיאדה בבייג'ין, האולימפיאדה הראשונה שלי, הייתה מתעמלת בולגריה, סימונה פייצ'בה, שממש בשנייה האחרונה העלה פשוט השתחררה לה מהיד, היה מאוד מאוד חבל, היא הייתה אחת המתעמלות הבחירות, וזה המקום המנטלי הזה, של להחזיק עד השנייה האחרונה, גם אם נשאר כלום ושום דבר. בסך הכל, הנה, אפשר לראות את זה, בדיוק. מעבר לזה, תרגיל טוב, תרגיל מדויק, אלמנטים מבוצעים כמו שצריך. לאורה זנג סיימה במקום השביעי את תרגיל הכדור. לאורה זנג, עוד פעם, זה הכל כמובן רלוונטי לתקופה של לפני שנת הקורונה. קורונה מאוד הגבילה את הטיסות, אבל לאורה מאוד אוהבת להתאמן גם עם הנבחרת הרוסית. יש שם את המחנה אימון, שזה סוג של וינגייט אצלנו, קוראים לזה נובוגורסק, והרבה מתעמלות מרחבי העולם אוהבות להגיע לשם, גם כדי להשתפר וגם כדי לקבל איזשהם פידבקים מהמאמנות הרוסיות שמשוות... אין מה לעשות, לטובות בתחום. אלינה חרנסקו עם שני פודיומים היום, לקחה את מדליית הארד בתרגיל החישוק ואת מדליית הכסף בתרגיל הכדור. עכשיו עולה לתרגיל העלות שלה. תרגיל נהדר של אלינה ארנסקו, שבהחלט, בהחלט מוכנה מאוד לאולימפיאדה בטוקיו, מדויק. אפשר לראות שלמרות שדרגות הקושי הן מאוד מאוד גבוהות, אז זה לא מוריד מהנינוחות, ממש אפשר להגיש את השליטה של ארנסקו בתרגיל שלה. זאת אומרת, כשאני צופה בה, אז יש איזשהו רוגע שהיא תצליח. זה משהו שהיא ככה מצליחה להשרות על הצופים, בגלל שליטה מאוד מאוד גבוהה במה שהיא עושה, וזה משיגים רק על ידי חזרות אינסופיות, וזאת אחת הסיבות אולי שבענף שלנו אנחנו מתאמנות בין 8-10 שעות אימון ביום, זה נחשב יום סטנדרטי בחיי מתעמלת אומנותית. תרגיל מצוין של ארנסקו, אני מאוד אוהבת את המתעמלת הזאת, היא... מביאה משהו שונה על המשטח, יש את האופי של בית ספר ההתעמלות הבלרוסי,
אבל גם בתוך הבית ספר הזה היא מביאה שם משהו שהוא מאוד אינדיבידואלי לה, רוחב תנועה, באמת אמפליטודה, כמובן שכולן עובדות פה מאוד טוב עם הגוף, אצל הרנסקו זה ממש בולט גם על פני המתחרות שלה. יש לה ממש עבודת גוף פנומנלית יפהפייה, אפשר לראות גם שהיא, אפשר להגיד, די מרוצה מהביצוע שלה, ובצדק. ויקטוריה אונופריאנקו מובילה כרגע בתרגיל לעלות עם 27 נקודות, במקום השני ניקול זליקמן עם 25.4. אנסטסיה סלוס. ולאורה זנג במקום השלישי עם 24.65. מיד נתקן לגבי הציון של אלינה חרנסקו, אבל עוד לפני כן בת הרצאה, אנסטסיה סלוס. עד לאחר סלוס, לינוי אשרם. אבל קודם לכן, הנה המתעמדת השנייה מבלרוס. אנסטסיה סלוס מבלרוס. תרגיל נהדר של סלוס, תרגיל מדויק, נינוח, קצה ביטחון, כמו תמיד היא מביאה לנו גם אלמנטים ודברים מאוד מאוד מעניינים, מאוד מאוד ייחודיים, וגם מבצעת הכל בצורה נקייה. כאמור, אם אנחנו מסתכלים רגע על תמונת טוקיו, אז חשוב לציין שאנחנו לא רואים פה היום את התמונה המלאה. מי שבולטות בהדרן בצורה מאוד משמעותית, אלו קודם כל כמובן התאומות אברינו, דינה וארינה אברינה, שהן אורחות של קבע על הפודיום ביחד עם לינוי, לאורך כל הקמפיין האולימפי האחרון. דינה היא לרוב החזקה מביניהן, מאותרת יותר מבחינת כמות המדליות. מתעמלת נוספת שחסרה לנו כאן בתמונה של החלק העליון של הטבלה הזאת, היא בוריאנה קליין, הבולגריה. היא זכתה במדליית הכסף בקרב רב באליפות אירופה האחרונה, שהתקיימה בוורנה, אצלה בבית. והיא גם בהחלט מישהי שיכולה לאיים על הפודיום בטוקיו. שאר המתעמלות ברמה יותר נמוכה, אבל אלו החוסרים העיקריים בתחרות של האישיות כמובן. אז בואו נקבל אותה במחיאות כפיים סוערות. From Israel, לינוי אשרם. תרגיל לעלות של לינוי אשרם. תעלה ותבוא. Okay, remember what I told you. Love yourself. Get up and dance. Yeah.
לינוי אשרה. קשה קשה לעקוב אחרי מה שלינוי מצליחה לבצע בדקה ו-30 של תרגיל. איזה קצב ואיזה דרגת קושי. העלות בכלל לא נמצאות אצלה בידיים, כל הזמן מתוכפות להן, והכל עם הפעלולים הכי קשים, ועם כמות האקרובטיקה מתחת לזריקות, במהירות הכי גבוהה, ותפיסות מורכבות ומעניינות. תרגיל מצוין של לינוי, נראית מוכנה מאוד. הנה הסיבוב פה, אנשי שאיתו היא פתחה את התרגיל, זה כמובן השם המקצועי של הסיבוב שראינו. קפיצת ג'טר טורנן עם הקשתה לאחור. לינוי היא אחת היחידות בעולם שעושה רצף של ארבע קפיצות מהסוג הזה. היכולות האתלטיות שלה באמת מאפשרות לה את זה, כך שהיא מבצעת רצף גדול של קפיצות, וזה לא פוגע לה באיכות הקפיצה. תפיסה, הצמדה של העלה לרצפה תוך כדי אקרובטיקה. העין בכלל לא מצליחה לתפוס, אבל כל דבר כזה באמת מעלה את הניקוד, כל דבר כזה דרכו צוברים ניקוד, זה ריסק. עוד קצת מהתרגיל הנעדר של לינוי. נעדר גם את הציון שלה, אבל קודם לכן המתחרה, המתאמנת האחרונה בתרגיל העלות, הנה אנדריאה ורדס מרומניה. זוהי אנדריאה ורדס מרומניה. אנדריאה ורדס היא המתעמלת היחידה שאנחנו רואים פה היום בגמרים שלא הולכת להיות בטוקיו. כאמור מאוד רצתה להיות שם, והיא נלחמה על הכרטיס שלה לטוקיו מול פאני פיגניצקי באליפות אירופה האחרונה. זאת בעצם הייתה הקווטה האחרונה, ובסוף פאני לקחה ועקפה אותה. ורדס עשתה שם תחרות לא כל כך מוצלחת, והנה הציון של לינוי. 28.7. אנחנו עוד... בואו נראה פה על הפס הכחול, תחרות בשפגת, שפגת. צריכים להתעדכן בציון של אנסטסיה סלוס. קיבלנו אותו בסוף את הציון של סלוס. תראו כמה בנות יודעות לעשות שפגת. מה שלא ראינו. זהו, אני גם... אצלנו לא הופיע, תכף נראה. כן, מיד נראה, התעדכן כאן לוח התוצאות. אבל כרגע עוברת את אלינה חרמסקו. נויה שרם, עם הציון הזה. ורדס באמת ככה התאכזבה מאוד, שלא הצליחה להגשים את החלום הגדול.
אבל זאת מתעמלת מצוינת שעשתה דרך מאוד מאוד יפה בארבעת השנים האחרונות. תרגיל פחות טוב שלה כאן עכשיו על המשטח, ראינו כמה נפילות מכשיר, היא ממש יצאה מריכוז, על עבודת הגוף שלה היא מהטובות, באמת אפשר לראות כאן עכשיו את הסיבוב שלה, צורה מאוד נכונה ומדויקת של הגוף. המתעמלת הזאת עוד נמצאת בתחילת דרכה, ואני בטוחה בטוחה שעוד נשמע עליה. אז למעשה נשאר לנו תרגיל הסרט והתרגיל הקבוצתי המשולב. והנה כבר ללא עיכובים מיותרים אנחנו עם גמר הסרט. קריסטינה פוגניצ'ינה מאוקראינה. נפתח את הגמר, גמר היחידות האחרון שלנו להיום. זוהי קריסטינה פוגרניצ'ינה מאוקראינה, הודעה קצרה ומיד כל זה לקמן. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, פענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? BMW S1000R חדש, עכשיו באולמות התצוגה. Factory 54 COL, סייל עד 60% הנחה, באתר ובחנויות, שופ נאו. שופט, תשאיר את הכרטיס בכיס, עם פמפי הדלקן האוניברסלי, מתדלקים בלי כרטיס אשראי. פמפי, סדרת השמנת של פיצת, שמנת פיין ופטריות, שמנת רוזה ושמנת ערת, פיצת. The all new Nissan Sentra, designed to be number one, Nissan. אפשר לראות עוד קצת מהתרגיל של פוגרניצ'נה. הייתה טעות, נפילת מכשיר, גם תפיסה לא כל כך נקייה של התרגיל, של הסרט, סליחה, בסוף התרגיל. אבל אנחנו עוברים למתעמלת שלנו. נראה אותה נסך, לניקול זליקמן. Thank you.
זוהי ניקול זליקמן. ניקול זליקמן. ניקול זליקמן מסיימת את התחרות שלה היום כאן בגמרים. תרגיל פחות טוב של ניקול, אנחנו יכולנו לראות, היא ככה העיפה את הסרט יותר מדי חזק, אפילו יותר מדי כוח כשזרקה אותו מהרגל, הוא עף לה קדימה, אל מחוץ למשטח, אפשר לראות כאן את הציון של קריסטינה פוגרנית, 20.6, ויכולנו לראות אותה אוספת את הסרט החלופי, היא גם נזהרה לא לדרוך אל מחוץ לקו האדום, כדי שלא תהיה לה הורדה נוספת של 0.3, הייתה מאוד ערנית לכך. טעות גדולה, חבל, אני חושבת שגם איפשהו קצת הנפילת הלקטנטנה הזאת אולי הוציאה אותה מריכוז והיא לא הצליחה לחזור. זה באמת נטו בראש, אני חושבת שגופנית ניקול מוכנה. שמאל בתחרות הקרב רב, זאת תחרות נקייה וטובה. זה באמת המקומות האחרונים שיעזרו לה להבין איפה היא עוד צריכה טיפה לשים את הדגש. כדי להגיע ולעשות בטוקיו את מה שהיא יודעת לעשות הכי טוב. אז בואו נעשה רק סדר בתרגיל העלות, בשעה טובה יתעדכן לוח התוצאות, אז לינוי אשרם עם מדליית זהב נוספת, גם בתרגיל העלות עם 28.7, לינה חרמסקו, 28.3, מדליית הכסף, מדליית הערד לאנסטסיה, סלוס מבלרוס, אותו פודיום פשוט, לינוי נשארת והן מתחלפות ביניהן, אז בואו נראה איפה הרנסקו מסיימת בתרגיל הסרט, תרגיל האחרון להיום של המתעמלת הבלרוסית הזאת. זוהי אלינה חרמסקו מבלרוס. ראינו ככה גם שלקראת הסוף הייתה פה תפיסה לא נקייה של הסרט, תפילה משמעותית על המצפה של הסרט לא הייתה, אבל גם ככה היה איזה סיבוכון קטן בתחילת התרגיל, אפשר לראות את הציון של ניקול, 20.8, וגם לקראת הסוף קצת הסתבכה, נפילה מאוד לא נקייה, תפיסה, סליחה, מאוד לא נקייה של ארנסקו, מיירה מאוד במאוזן, אני בספק אם הוא יחשב, והיא הייתה צריכה לעמוד קצת יותר. קצת נמרח לשם הסוף של התרגיל, אבל כל מה שקרה עד אז היה מדויק, היה יפהפה, עבדה עם הסרט בצורה מאוד מאוד רחבה, רחוק מהגוף. חשוב גם לציין שסרט הוא מכשיר כזה מאוד מבודל משאר המכשירים. הרבה יותר קשה לתפעל אותו, קודם כל כל הזמן צריך להיות בפעולה, יש לו סיכוי מאוד גדול להיקשר, להידבק לגוף, להסתבך. זה בדרך כלל המכשיר שמלמדים את המתעמלות הצעירות הכי אחרון, כי הוא באמת טכנית הכי קשה לתפעול. ואפשר ככה לא להיבהל מהציונים המאוד מאוד נמוכים ביחס לשאר התרגילים, כי אנחנו תכף נראה גם אצל המתעמלות המובילות פה בתחרות שהציונים על תרגילי הסרט הם תמיד משמעותית יותר נמוכים, יש הרבה יותר הורדות על ביצוע. אז הנה אנסטסיה סלוס, עוד אחת משלוש המתעמלות המובילות של התחרות הזאת. לינוי אשרם תעלה שמינית ואחרונה לתרגיל הסרט, אבל קודם לכן בואו נראה את אנסטסיה סלוס.
הוא בוגדני הסרט הזה, אה, נטע? כן, אני בדיוק ניסיתי להבין את, להסביר את רזי מכשיר הסרט. ככה אולי טעיתם לעצמכם שם בבית, למה פתאום סלוס החליטה להחליף את הסרט, אולי כי הצבע קצת לא לטעמה, אבל לא, היה לה שם קשר, וכל אלמנט בתרגיל שמבוצע כשיש קשר בסרט, יש על כך הורדה. היו לה בעצם שתי אפשרויות, היא יכלה או לפתוח את הקשר, או להחליף את הסרט לסרט חלופי, זה מה שהיא החליטה לעשות. סך הכל אני לא ראיתי שם בדיוק את כמה קשה היה לפתוח אותו, אבל נראה שהיא עשתה את ההחלטה הנכונה, למרות שהקשר היה לא גדול. זאת טעות, טעות לא קטנה, ובכלל אנחנו רואים שהסרט עושה לא מעט בעיות ביחס לענפים המכשירים אחרים. מה שעוד תורם לכך, שהוא בדרך כלל מגיע אחרון, בסדר, לפחות של הגמרים הבודדים, כשהמתאמנות כבר צוברות עייפות מסוימת. הנה ארנסקו, מחכה לה שם ב-Kiss and Cry. אני מת על השם הזה, ה-Kiss and Cry. Kiss and Cry, או Kiss או Cry, אתה יודע. תלוי בך. ותלוי בפני פיגניצקי, אם היא תקבל Kiss או Cry על התרגיל שלה. היא הנציגה של הונגריה. זוהי פני פיגביצקי מהונגריה, הודעה קצרה, מיד חוזרים. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, עלו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? אל תחכו לדקה ה-90, בואו ליהנות מים של הטבות עם כרטיס ביטקארד. איזה ים? מה ים? אנחנו פה. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. אקווניר, צבעים איכותיים בטכנולוגיית USP למראה אחיד וחלק. אז מה הוחלט? נרלט! עכשיו באלדן, מגוון רכבי 0 קילומטר באספקה מיידית. אלדן. גור החדש, 20 גרם חלבון, BCAA ורק 110 קלוריות לגביע. גור. ילרוס. זוהי פני פיגניצקי מהונגריה. ראינו שגם פני לא הצליחה לבצע תרגיל נקי, בסוף הסרט ממש ככה התלפף לה ונדבק לה, הסתבך לה בצוואר. כבר עם המתעמלת הבאה. זוהרה אגמירובה מאזרבייג'אן. נוי אשרם, נזכיר, תהיה שמינית. קרמירובה, תמללת שישית בגמר הזה, גמר הסרט, מאזרבייג'ן. Thank you.
זוכר אגחמירובה מאזרבייג'אן. מזל שזה פעם ראשונה שלה, לא הייתי שובר את השיניים בשם הזה הרבה פעמים. גם אצל אגמירובה, תפילה של הסרט, משהו פה פחות הולך במכשיר הזה, וזה כבר לא פעם ראשונה, אני ככה, כזכור לי באליפות אירופה האחרונה, גם מר תרגיל הסרט, במיוחד בחוקה החדשה, פתאום ככה יוצר הרבה יותר קשיים בביצוע אצל ה... מתעמלות, אני משערת שזה מהמקום שהן מנסות לצבור כמה שיותר ניקוד, ולפי החוקה החדשה הרבה יותר קשה לעשות את זה עם המכשיר הזה. בגלל כך, הציונים על הסרט הם גם הרבה יותר נמוכים, ועד עכשיו לא ראינו יותר מדי תרגילים שהיו חפים מטעויות. תמונת תרגילי הסרט עד כה. המסקור מובילה מבלרוס, 22.9, סלוס אחרי 22.6, וקניצ'קי בהונגריה שלישית עם 21.45, כל זה נתמד רביעית, 20.80, שתי מתעמלות נותרו לנו, סלומה פז'אבה מגיאורגיה, וכמובן, תסגור את התחרות, לינוי אשרם מישראל. אבל קודם לכן, הנה פז'אבה הגיאורגית. זוהי סלומה פז'אבה מגיאורגיה. ספסיבה סלומה. קשה להם היום עם הסרט. כן, קשה להן, לכולן. פז'אבה לא צריך להרבות במילים, אפשר לראות על פי תנועות הגוף שלה, כמה היא מאוכזבת מהביצוע, זה הגמר היחיד שלה היום, והיא עשתה אותו בצורה לא טובה, היו נפילות מכשיר ולא מעט, דווקא אצלה היו נפילות משמעותיות גדולות מאלמנטים שהם ריסקים, שהם גם עולים הרבה בניקוד. פז'אבה היא מתעמלת שנראה אותה בטוקיו, היא גם הייתה במשחקים האולימפיים בריו, סיימה שם במקום ה-14, התחרתה שם עם פציעה מאוד גדולה. אני בכלל חושבת שהשיא של המתעמלת הזאת היה לפני ריו, ומאז היא כביכול מאוד מנסה לחזור לעצמה, וזה איכשהו לא מסתדר לה כל כך. למרות שהחוקה הזאת דווקא הייתה אמורה לשחק לטובתה, זאת חוקה שמאוד מקדשת את המתעמלות היותר זריזות, יותר טכניות, וזה כן, בדיוק מה שפז'אבה יודעת להביא, אבל איכשהו זה לא מתחבר לה לכדי תרגיל מושלם. פה בסרט הלך לה באמת, לא כמו שהיא יכלה לעצמה, אני בטוחה. בכלל, אני לא חושבת שראינו פה תרגיל אחד ללא נפילת מכשיר. אז זוכרת את העץ הזה שדפקנו עליו קודם וזה? אז בוא נדפוק כבר עכשיו, כי נשארה למעשה מתעמלת אחת. לינוי אשרה. לתרגיל הסרט שלה. ושוב, לאו דווקא בהקשר של התרגיל הזה או התחרות הזאת, נראה תרגיל סרט טוב, נקרא טוקיו. תחרות נפלאה הייתה ללינוי אשרה עד עכשיו.
החלה לסיים אותה גם כן בצורה חיובית. הנה תרגיל הסרט, התרגיל האחרון להיום, של לינוי אשרן. לא יודעת מה קורה היום בגמר הזה של תרגילי הסרט. לפחות זה קורה לכולם. כן, זה קורה לכולן, זה יכול לקרות מהרבה מאוד סיבות. אצל לינוי כאן, היא פשוט סיימה את התרגיל של השנייה לפני הסוף. אנחנו ראינו, כל התרגיל הלך חלק וזרם. ובכלל תחרות פנומנלית של לינוי, עוד מתחרויות הקרב רב של אתמול. היום לאורך כל הגמר היא הפגינה יציבות דיוק בביצוע. תכף אנחנו נראה גם כנראה את התפיסה האחרונה. היא פשוט סיימה את התרגיל בראש, כמו שקרה מקודם אצל ורדז, אם אני לא טועה, שנייה לפני הזמן, וזה עלה לה ביוקר. אסור, אסור, אסור שדבר כזה יקרה בטוקיו. היו לה באמת כמה תרגילים לא כל כך נקיים עם הסרט, גם באליפות אירופה, ששידרנו לא מזמן, ובכלל בכמה תחרויות חשובות. זה אומר שזה באמת מכשיר גם אצל לינוי וגם אצל כל המתחרות שלה, שמשהו מקשה על הביצוע שלו בצורה הרבה יותר נקייה, בייחוד בתקופה הזאת, אני חייבת לציין, של אחרי הקורונה. ראינו את זה במהלך הגמר, אתה יודע. כן. שנייה לפני טוקיו, אין לי ספק שהתרגילים מוכנים, המתעמלות מוכנות, ועדיין בגמר הזה ספציפית, והנה זה. סגרה את זה מוקדם מדי, והסרט פשוט מקל קפץ להחוצה. זה יספיק לה למדליית זהב, והיא משלימה 5 מדליות זהב בתחרות הזאת, לינוי אשרם, גם בקרב רב אתמול, גם בכל ואחד מהמכשירים, כל אחד ואחד מהמכשירים היום. אבל שוב, אמרנו, המדליות האלה זה טוב, זה נחמד. לינוי מתחבקת עם אמא שלה, היקרה לה, התמיכה אולי הכי חשובה של ספורטאי ושל מתעמלת, זה התמיכה שבאה מהבית. בלי התמיכה הזאת אי אפשר להצליח, זה פשוט בלתי אפשרי. ההורים של לינוי, אני מכירה אותם אישית, הם מלווים אותה בצורה פנטסטית, הם תומכים, הם שם, הם מרימים, הם עושים הכל כדי שהמתעמלת הזאת תצליח. זהו,